אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? לאותי זה מחזיר מאוד לישיבה, כאילו. זה משהו שהוא התמודדות יומיומית, מאוד קשה. כל יום מעט-מעט, זה המסקנה בעיניי. פחות ככה זה, אבל יצא. עוררתם לי את הלב, באמת. אותי זה ריגש. באמת, ממש ריגשתם אותי. נהניתי מכל שנייה, אתם ממש תותחים. כאילו, מעבר למילים, או לסיפור שכתוב בעולם קטן. לא ציפיתי לראות את זה בכזה סרט, זה ממש חזק. אדון הלך מסרת תמיד, אדון הלך מסרת תמיד, אדון הלך מסרת תמיד, אדון הלך מסרת תמיד. ויוסיפו לך שנות חיים. זה הפגישתי עם רובד חדש שאפשר לחוות בו באמת התחזקות.